אני פותח את הישיבה של המניין. ראש העיר לא נמצא היום, אז אני מחליף אותו. כמה דברים. העשייה בעיר נמשכת כל העת. כפר סטודנטים של השומר החדש קיבל את ההיתר, והשבוע, מחר ותחילת שבוע הבא כבר יעלו לקרקע המשפחות. אנחנו מאחלים להם בהצלחה. תשתיות מחוברות פה? כן. כי בוועדת משנה ראש העיר ממש לא מחובר. כן, עבדו על זה. יש גנרטורים. צינור מים. היינו שם השבוע בביקור, כבר אמהות עם התינוקות מסתובבות שם. עוד דבר שמספר המלגות לסטודנטים בעיר גדל בצורה משמעותית וחסרת תקדים. מי שרוצה פרטים, יש במרכז הצעירים על כל איך כל התהליך ילך, אבל זה הגיע לסביבות ה-180 מלגות. הישיבה שלו מן המניין נדחית. מדובר בדיון בדוח המבקר שנת 23 אשר מדבר על תקופת כהונתו של ניסן, ובגלל שהוא לא נוכח ולא יוכל להגיב לדוח נדחה את הדיון לפעם הבאה. אני רוצה לשמור על כבודו, הוא נמצא פה, לא להגיב או לא, הוא הגיש את הדוח עליו, על תקופת כהונתו, ואני חושב שבמין העניין ונכון להיות לחכות שהוא יהיה. סעיף מספר 6 יורד מסדר היום. זה אחד. סעיף 2, הצעה לסדר יום מאת רבית בייליס, חברת מועצה בסיעת עתיד חדש לערד, מצורף בזה ההצעה. את רוצה לקרוא אותה? כן. ערב טוב לכולם. אז ההצעה לסדר היום היא הקצאת מקומות התאספות בטוחים לבני נוער בלילות ללא חשש מקנסות. בעיר ערד, כמו בערים רבות אחרות, בני נוער מחפשים מקומות בילוי והתאספות בשעות הערב והלילה. מתוך ניסיון אישי, מתנדבת בסיירת הורים, אני אדע באופן ישיר לכך שבני נוער מסתובבים ברחבי העיר בשעות הקטנות של הלילה, ולעיתים קרובות נתקלים במפגשים לא נעימים עם השיטור העירוני והמשטרה. מה שמתבטא במשחקי חתול ועכבר בלתי פוסקים ובקנסות המוטלים עליהם בשל התקהלות במקומות לא מוסדרים. מציאות זו יוצרת תחושת ניכור, תסכול ואף סכנה, כאשר בני הנוער בוחרים להתאסף במקומות חשוכים ולא בטוחים כדי להימנע מהקנסות. במקום לגרום לנוער להרגיש מנודים במרחב הציבורי, עלינו לחפש דרכים להכליל אותם וליצור עבורם סביבה בטוחה ומזמינה. ההצעה שלי להקצות 3 אזורים בעיר ערד, בהם יוכלו בני הנוער להתאסף בשעות הערב והלילה ללא חשש מקנסות. המקומות יוגדרו כאזורי נוער חופשיים ויותאמו לצרכי בני הנוער, תוך התחשבות במרחק ממגורים ובביטחון הציבורי. ההמלצה היא לבחור מקומות שיאפשרו נוכחות של פיקוח קל אך בלתי מורגש, כגון מתקני ספורט פתוחים, אזורי דשא או כיכרות ציבוריות למשל כיכר העיר, ולהקים שילוט ברור המסמן את המקומות הללו כאזורים ייעודיים לנוער. יתרונות ההצעה: הפחתת חיכוכים בין בני הנוער לשיטור העירוני, מתן פתרון ברור ומוסדר לצרכים של בני הנוער יכול לצמצם באופן משמעותי את המתח והחיכוכים עם השוטרים, חיזוק תחושת השייכות והביטחון בקרב בני הנוער, יצירת מרחב בטוח תאפשר לנוער להתאסף בצורה חופשית מבלי לחשוש מקנסות והסתבכויות מיותרות. חינוך לאחריות עצמית, בני הנוער יקבלו אחריות על המקומות הללו וישמרו עליהם כמרחב שלהם. שיתוף פעולה עם סיירת הורים וקהילה, אנו יכולים להעמיק את שיתוף הפעולה עם סיירת הורים ומתנדבים לצורך פיקוח לא פורמלי, מה שיעצים את תחושת הביטחון והאחריות ההדדית. לסיכום, בני הנוער הם העתיד של ערד, ועלינו למצוא את הדרך לתמוך בהם, לעודד אותם ולהכיל אותם בצורה חיובית. אני מאמינה שהקצאת מקומות מפגש בטוחים ונגישים לנוער יהיה צעד חשוב לקידום הקהילה שלנו. אני מבקשת מחברי המועצה לתמוך בהצעה זו למען רווחת הנוער והעיר כולה. הצעת ההחלטה: מועצת העיר מאשרת הקצאת מקומות התאספות בטוחים לבני נוער בלילות ללא חשש מקנסות. טוב. שמה? חיים, זה חוקי בכלל הצעת הזאת? לקבוע, זאת אומרת אנחנו מעל החוק?
לא, לא לקבוע מאחר, וההצעה היא להגדיר מקומות שבהם לא ניתן לקנוס בני נוער. לא, יהיה מותר לעשות רעש. צריך להגדיר את זה בתוך חוק עזר של הרעש. יש לנו בחוק עזר את האפשרות להקים רעש ב5 מועדים קבועים בחוק שבו מותר להקים רעש עד השעה 1, אלה הימים הקבועים פלוס פסטיבל ערד, ולדעתי הוכנסנו מימונה, ויש עוד מועדים שניתן לקבוע בהתאם לסמכות ראש העיר. אם יגדירו לתוך העניין, מדברים על חוק עזר עירוני בתוך העיר, אם יגדירו לדוגמה מקום כמו אתר רוק, שהוא מחוץ לגבולות העיר, ושם הפיקוח לא יהיו תלונות על רעש, אז זה משהו שאפשר לעשות. אבל בתוך העיר, להתגבר על חוקי הרעש, שזה גם חוקים ארציים, קצת ומי יפקח עלינו כמה שהם... רגע, אני שמענו בקשר רב את ההצעה שלך, ודעתנו הולכות יד ביד בנושא דאגה לבני הנוער. אולם, את מביאה פה הצעה רק לקבוע מקומות, איפה תוכן, איפה כל הדברים שצריך לתת, מי ישמור, מי יעשה, מי ידריך, איפה כל החיבורים. אם תזכרי טוב, במליאה הקודמת, פניתי אלייך בחוץ וביקשתי ממך, אחרי ההצעה הזאת, בואי נשב ביחד, לנו כל השולחן הזה יש מטרה לדאוג לבני הנוער. וזה לא מתבטא בהצעה אחת. זה רק לעשות, רק לקבוע. אז אנחנו לא רוצים להתחיל במשהו, רוצים להביא תוכנית מסודרת. אנחנו דואגים לנוער לא פחות, ובמיוחד שני הסגנים בתקופה האחרונה עסוקים בזה רוב שעות היום במציאת פתרונות. אז בואו, אני מבקש לא להצביע על ההצעה שלך, להעלות הצעה נגדית. אנחנו רוצים להתכונן, ואני שוב פה מזמין את כולם בכל הרעיונות לבדיקה, לתת לנוער שלנו את הדבר הכי טוב שיש כחבילה. אז אני מציע כרגע הצעה נגדית, אנחנו נצביע. זה הצעה לסדר, אז אתם צריכים להחליט אם אתם כוללים אותה בסדר היום, לא כוללים אותה בסדר היום, אם מישהו מתנגד... אני מבקש ממך להוריד ולשבת, יש לנו הצעה נגדית, יש לנו הצעה נגדית. ומתי אפשר להעלות הצעה נגדית? שבהצעה לסדר היום, זה לא הצעה לסדר היום. זה הצעה לסדר של חבר מועצה. תקבל את ההצעה לסדר היום, אז נראה את ההצעה הנגדית שלכם. ובישיבות שלא מן המניין שהתבקשו על ידי שליש? אז מה זה שם? לא. אז מעלים הצעה נגדית. לא, ממש נפשיה. יש פה... רגע, אנחנו צריכים לקבל את ההצעה לסדר אפילו לא הגיע עדיין לא הצעה לסדר. אז לכן הצעה נגדית. זה עדיין אפילו לא הצעה לסדר. להחליט אם כוללים אותה כהצעה לסדר. בעקבות שנייה. לא מצביע, אז אני אצביע עליה. אז אנחנו שמענו את ההצעה לסדר. חיים, אני יכול להציע כרגע את ההצעה הנגדית? לא, אתם צריכים... אם מישהו מתנגד להעלות ההצעה הזאת לסדר היום, אז הוא צריך להתנגד. אם לא מתנגדים, אז מחליטים לכלול אותה בסדר היום, ואז תחליטו... יש הצבעה להעלות לסדר היום. אוקיי, בסדר. מישהו מתנגד? לא, אז היא בסדר היום. אוקיי. עכשיו תראה, הצעה נגדית. כן, אז כמו שאמרתי מקודם, לכולנו סביב השולחן, אני בטוח, יש את המטרה להיטיב עם בני הנוער ולדאוג להם. אני חושב שבהצעה שאני אעלה, אנחנו נצביע איך שאתם רוצים, אני מקווה שתקבלו את ההצעה שלי, שלנו, ונצביע עליה. אני רוצה למנות את... מועצת העיר מאשרת שמנהל אגף החינוך יציג להנהלת העיר תוכנית מפורטת לחיזוק הנוער בעיר, אשר תיתן מענה לכל הנושאים האלו ועוד. אני לא רוצה להסתפק רק במקומות, אני רוצה ליצוק תוכן, לעשות עבודה יסודית, שורשית, ולנסות לפתור את הבעיה. אז זו ההצעה שאני מעלה. מקבלים את ההצעה שלמה, אנחנו רוצים לעבוד אותה. אנחנו רוצים... זאת הצעה נגדית שמנהל אגף חינוך. יציג תוכנית למציג. יציג לנו תוכנית לשוך זמן קצוב, אנחנו נעלה את זה גם לוועדת ועד, יפה. אז נעשה הצבעה. יש לך אפשרות גם להעביר את זה לדיון בוועדת חינוך אם אתם רוצים. אפשר, אנחנו כבר בהכנות לדברים האלה. זה נושא מדי חשוב, אני חושב שכולם צריכים לעשות את זה פעולה. אז מי בעד ההצעה של רבית? ההצעה משותפת. או זה. אם זה רוצה או זה? ההצעה שלך זה חלק בעצם... הצעת החלטה נגדית. כן, מי בעד הצעת החלטה?
פה אחד. יפה. תודה לכולם. הצעה לסדר יום, סעיף 3. עורך דין ניסן מלחמו, חבר מצב לסיעת נתיב חדש לערד, מצורף את ההצעה. אתם רוצים מישהו מכם לקרוא אותה? אני אקריא אותה. הצעה לסדר בניית הקריאה בשדה בריר. לאור ההתפתחויות האחרונות בעניין המקרה ולאור האינטרס הציבורי הראשון במעלה הכרוך בבריאות הציבור והתפתחות העיר, ולאור הדאגה ההולכת וגוברת בקרב הציבור עקב חרב הקריאה המונפת מעל ראשינו, הרינו לפנות אליך כדלקמן. 1. שדה בריר. שדה בריר הוא כינוי שנתנה חברת רותם אמפרט לשטח המצוי בסמוך לעיר ערד, שבו קיים מרבץ פוספטים. החל משנת 2004 מבקשת חברת רותם אמפרט בבעלות האחים עופר להקים במקום מכרה פוספטים פתוח. הרעיון הוצע בעבר ונדחה עקב התנגדויות התושבים והשפעות סביבתיות ובריאותיות שתיגרמנה. השדה נמצא במרחק של פחות מ4 קילומטרים מהעיר ערד, סמוך ליישוב הבדואי כסייפה, לבסיס חיל האוויר נבטים, ובמקום בו שוכן הכפר הבדואי הבלתי מוכר אל-פורעה. המכרה הפתוח צפוי להוביל לזיהום אוויר בצורת חלקיקים נשימיים ואבק פוספטים רדיואקטיבי אורניום. על פי תזכיר השפעה בריאותית של משרד הבריאות, פעילות המכרה צפויה לגרום להפרעות נשימה בקרב ילדים וקשישים וכן למחלות סרטניות. על פי הערכה זו, המכרה צפוי להעלות את שיעור התמותה בערד בכ-4.25%, כלומר בכ7 אנשים בשנה. מדובר במאבק הסביבתי הארוך ביותר במדינת ישראל, שמשתרע על קרוב ל40 שנה. קיימת התנגדות מוחלטת להקמת המכרה מצד תושבי ערד והסביבה, מצד כל ארגוני סביבה ומשרד הבריאות. 2. בחינת השפעות סביבתיות על העיר ערד, קצת היסטוריה. המועצה המקומית ערד, בראשות אברהם בייגה שוחט זכרו לברכה, פנתה אל מנכ"ל משרד הפנים דאז, מר חיים קוברסקי, ביקשה וקיבלה תקציב לבחינת תזכיר ההשפעה. בתקציב זה נבחר צוות מומחים ונכללו בו בין השאר מומחים מתחומי הקריאה, האקלים, הרפואה, כאשר בראש הצוות עמד פרופסור עורך דין ראובן ריצ'רד לסטר, מומחה בחוקי השמירה על איכות הסביבה. מיד בראשית עבודת הצוותים נשללה לחלוטין תקפות המסמך שיוצר על ידי הצוות שכונה בשם תזכיר השפעה על הסביבה, באשר הוא לא הוכן לפי הנחיות המשרד לשמירת איכות הסביבה. ועדת רהב. בהמשך נבחנו תכני אותו מסמך והוגשו דוחות מסכמים. בדוחות אלה נשללה הקמת המכרות כפי שהוצעה על ידי חברת פוספטים בנגב. הממשלה מינתה ועדה בראשות יצחק רהב מבנק ישראל לבחינת הסוגיה. בדוח הוועדה נכללו בין השאר המסקנות הבאות: לא תהיה קריאה בזוהר צפון, זאת על פי הודעת פוספטים בנגב שהם מוותרים על שדה זה. הקריאה בזוהר דרום תיעשה רק אחרי אישור תזכיר השפעה על הסביבה שיוכן לפי הנחיות המשרד לשמירת איכות הסביבה. הקריאה בזוהר דרום תוכל בקריאה ניסיונית מנוטרת למשך שנה. המשך הקריאה יותנה בבדיקת ההשפעה בפועל של הקריאה הניסיונית. שני השדות, זוהר צפון וזוהר דרום, במטריהם לפי תוכנית שנשללה, הוכללו בתוכניות המתאר. תוכנית המתאר הארצית לקריאה וחציבה, תמ"א 14, תוכנית המתאר המחוזית למחוז דרום, תמ"מ 4, תיקון 14, זאת תוך דחיית התנגדות עיריית ערד. בקשה מחודשת לקריאה בשדה בריר. חברת פוספטים בנגב התגלגלה להיות חברת רותם אמפרט, חלק מקונצרן כימיקלי לישראל, שהופרט ונמצאת היום בשליטה של משפחת עופר. בשנת 2004 הגישה חברת רותם אמפרט למוסדות התכנון תוכנית לקריאת פוספטים בשדה בריר שהוא חלק משדה זוהר דרום. לתוכנית זו נלווה תזכיר השפעה על הסביבה, שהוא למעשה חלק עיקרי בתוכנית, שהוכן על ידי קבלן מטעם רותם אמפרט. תזכיר השפעה סביבתית, היסטוריה. ההנחיות לתזכיר שהוכנו ביחידה הסביבתית ערד נגב מזרחי נדונו ואושרו בוועידה המחוזית. את התזכיר הכינה חברת גאו פרוספקט במימון חברת רותם אמפרט. בבחינת התזכיר על ידי מתנגדי הקריאה נמצאו מספר פגמים. א',
מצפות השדה מערד נבחנה אומנם מהנקודה הקרובה ביותר לשדה, אולם רוב בתי הקומות בערד צופים אל השדה. כיוצא בזה, גם מחלק מהבתים צמודי הקרקע, וכיום עם התפתחות העיר מערב על שכונת רכסים. התזכיר לא דייק בעניין היותה של ערד במורד הרוח, בכיוון ובעוצמה. נכתב ששכיחות הרוחות הנושבות בכיוון ערד וכסייפה הן נמוכות מאוד. זה נכון לכסייפה ולא נכון לערד, שהשכיחות והמהירות אליה הן גבוהות. ג' אין התייחסות משמעותית לעובדה שפזורת אל-פורה, המונה 15,000 נפש, מתגוררת כיום על שטח הקריאה. ד' הקמת המכרה תבודד את המגדלים שבנו מלכי יהודה במדבר עוזה וחרבת רדום מהאפשרות לבקר בהם, שכן המכרה יסגור עליהם מעברים שאינם מצוא קשה לביקור. כמו כן תסכן את נביאות המים בגב קינה, גב שאינו מתייבש גם בקיצים, ולכן הוא אחד המעיינות הנדירים במדבר. בבחינת התזכיר על ידי משרד הבריאות נמצא שאינו מכיל התייחסות נאותה לסיכונים בריאותיים, ושעל כן נדרשת הכנת תזכיר השפעה בריאותית. מעורבות התושבים והתנגדות ראשי הערים לדורותיהם. חשוב לציין שלאורך כל השנים כל ראשי העיר לדורותיהם התנגדו לקריאה המסוכנת בשדה בריר. בראשית 2005 התקיים שימוע ציבורי בהשתתפות כ1,000 תושבים. בשימוע נכחו גם הממונה על המחוז ואנשי לשכת התכנון המחוזית. ראש העיר דוקטור מוקי בריל הציג מצגת וקרא לתושבים להתנגד, שכן להערכתו הפעלת המכרה תזיק לערד. בשנת 2007 המועצה הממונה של העיר ערד הקדישה את זמנה ללימוד הנושא, סיירה באתר פעם עם היוזמים ופעם נוספת עם המתנגדים. ראש העיר הממונה גדעון בר לב טען לבסוף כי הקמת המכרה נוגדת את טובת העיר בהקשריה הרחבים ביותר, והודיע לוועדה המחוזית כי עיריית ערד מתנגדת להקמת המכרה שדה בריר בתחומה. בין השנים 2010-2014 ראשת העיר טלי פלוסקוב הופיעה מספר פעמים בוועדות הכנסת והודיעה בצורה מפורשת שעיריית ערד מתנגדת להקמת מכרה שדה בריר. החל משנת 2015 ואילך ראש העיר ניסן בן חמה הוביל התנגדות נחרצת להקמת המכרה בשדה בריר, וייצג עמדה זו בפני מוסדות התכנון המחוזיים והארציים בדיונים על תמ"א 14/ב, בפני ממשלת ישראל, ואף הוביל 2 עתירות לבג"ץ בגין הפגיעה הצפויה בבריאות תושבי ערד והסביבה וחוסר הסבירות הקיצוני של החלטה זו. משרד הבריאות מתנגד להקמת המכרה. ביולי 2012 הודיע משרד הבריאות כי על פי עקרון הזהירות המונעת הוא מתנגד לקריאה בשדה בריר. סגן שר הבריאות הרב ליצמן ואנשי משרדו, דוקטור א' גרוטו, דוקטור א' בלנקר וגברת הדסה עדן, פרסמו את ההודעה הבאה: באם קיימים חילוקי דעות בריאותיים בין הגופים, משרד הבריאות מתנגד להקמת מכרה הפוספטים בשדה בריר. תושבי ערד רכשו את דירותיהם גם בשל תנאי מזג האוויר המיטיב עם חולי מחלות נשימתיות. ממצאי הדוח, כפי שציינה גברת עדן, מהנדסת המחוז. איך? אפשר לקרוא ככה. הרבה. לא הרבה. באמת. כולנו קראנו זה. מצביעים על ההשפעות הבריאותיות שיכולות להיגרם בשל חשיפה לאבק, ירידה בתפקודי ריאות ועלייה צפויה נוספת של מקרי סרטן ריאות. מינויו של המומחה הבינלאומי פרופסור ג'ונתן סאמט. לאחר הבחירות לכנסת ה-19, כאשר נכנסה יעל גרמן לתפקיד שרת הבריאות, החליטה כי היא מאמצת את עמדת הדרג המקצועי במשרד הבריאות ואף התבטאה כנגד הקריאה במספר מקומות. בעקבות לחצים אדירים של כימיקלים לישראל, משרד הבריאות החליט לזכור את שירותיו של פרופסור סאמט, לאחר שבמשך חודשים ארוכים התנהל קרב סביב חוות הדעת הקיימות, שחלקן סותרות זו את זו. זאת אף שעמדתו העקבית של משרד הבריאות לאורך השנים הייתה נגד הקריאה בשדה בריר ונגד הפיילוט. בחוות הדעת קבע פרופסור סאמט כי אין לערוך פיילוט בשדה בריר, וכן הציג בדוח את הסיכון הצפוי מקריאת פוספטים. נקב במספר מקרי התמותה הצפויים בשנה מקרב תושבי ערד הסמוכה כתוצאה מהקריאה.
וציין כי על המדינה להחליט בעצמה איזה סיכון היא מוכנה לקחת אם בכלל כדי לאפשר את הקריאה. ההתפתחות של השנים האחרונות. בשנת 2015 מדינת ישראל בלחץ הלוביסטים למען הקריאה החלה להאיץ את תהליכי התכנון ואישור התוכניות הנדרשות על מנת לקדם את הקריאה בשדה בריר. ביולי 2016 בדיון שהתקיים בוועדה המחוזית לתכנון ובנייה בנוכחות ראש העיר ניסן בן חמו ונציגות תושבים החליטה הוועדה להמליץ על גריעת שדה בריר מתוכנית מתאר 14ב' וזאת עד לבחינת השפעות הבריאותיות על תושבי ערד באופן מעמיק. בשנת 2017 עיריית ערד עותרת לבג"ץ כנגד אישור מסמך המדיניות לקריאה וחציבה במסגרת קידום תמ"א 14ב'. בשנת 2019 עיריית ערד עותרת בשנית לבג"ץ עם כניסתה לתוקף של תמ"א 14ב'. במסגרת דיון זו בית המשפט נוזף במדינה שמן הראוי שנושא ההשפעה על הבריאות ידונו לעומקן בשלב הכנת התוכניות ובדיקת החלופות הראויות ולא לאחר בחירת החלופה בסיום התוכנית. בין השנים 2020 ל-2022 בתקופת ממשלת בנט ולפיד נכנסת תוכנית מתאר 14ב' להקפאה עמוקה והשרות תמר זנדברג מהגנת הסביבה וקרין אלהרר אנרגיה מובילות מהלך לבחינות חלופיות במשק הפוספט. לאור כל האמור לעיל ולאור העובדה כי ראש העיר התבטא באופן שאינו משתמע לשני פנים במהלך קמפיין הבחירות כי הוא מתנגד לקריאה בשדה בריר, אבקש מכל סיעות הבית להצטרף להצעת ההחלטה. הצעת ההחלטה: מועצת העיר מחליטה על הפעולות הבאות. א', מועצת העיר ערד על כלל כל חברי המועצה מחליטה על התנגדותה להקמת מכרה בשדה בריר ועל התנגדותה לכל קריאה ניסיונית בשטח המכרה זוהר דרום וכל בקעת ערד. ב', פעילויות ההתנגדות לקריאה בשדה בריר תרוכז תחת הוועדה לאיכות הסביבה שחברים בה חברי מועצה, אנשי מקצוע מהיחידה הסביבתית, ארגוני סביבה וניצגים מקרב הציבור. הוועדה תדווח לראש העיר ולמועצה באופן רבעוני על הממצאים שעלו מדיוני הוועדה. ג', חברי המועצה על כל מפלגותיהם השונות בכנסת יובילו אל מול נציגיהם קמפיין התנגדות להקמת מכרה שדה בריר. תודה. שוב, כמו בהצעה הקודמת, אני מקבל את ההצעה לסדר ורוצה להגיש הצעה נגדית. אז אני אקריא את ההצעה הנגדית. מועצת העיר מחליטה על הפעולות הבאות. מועצת העיר מתנגדת התנגדות מוחלטת להקמת מכרה בשדה בריר וכל כינוי אחר ואו בכל מקום אחר בשטח השיפוט של העיר ערד ובסמיכות לשטח השיפוט של העיר ערד. ב', חברי המועצה יפעלו בכל דרך אפשרית וחוקית לעצור ולמנוע הקמת מכרה לחציבת פוספטים בשדה בריר ובכל מקום בשטח השיפוט של העיר ערד או בשטח שעלול להוות סכנה לתושבי ערד, ויובילו מול נציגיהם בכנסת התנגדות מוחלטת להקמת כל מכרה בשדה בריר ובכל מקום אחר בערד וסביבותיה. אז אני מבקש... הסעיף הראשון מתנגד לשדה, אתה לא אומר שאתה מתנגד לפיילוט. אני הגשתי הצעה נגדית, על זה אני רוצה להצביע כרגע. תוסיף גם את הפיילוט. מתנגדים לפיילוט. מתנגדים גם לפיילוט. אני חושב שאנחנו מובילים מספיק שנים בעיר את ההחלטות הזאת. בוא נפתור, מתנגדים גם לפיילוט. וגם נפרק זוהר דרום וכל בקעת ערד ואנחנו שלמים שומע? יש בקשה לא לכתוב שדה בריר, תכתוב בקעת ואז אנחנו סגורים מכל הכיוונים. כל מקום שכתוב פה. כתוב בפירוש כל מקום בשטח המוניציפלי של ערד שיכול להוות סכנה לתושבי ערד. אנחנו מתנגדים גם לפיילוט. אין בעיה. אני מזכיר לכם שזוהר דרום זה גבים, כן? כל מה שבשטח שיפוט העיר ערד, גבים בערד, זה כלול בשטח שיפוט. אם להוסיף את המילים שלהם, תוסיף כמה מילים. כן, בסדר, אין התנגדות, זה שכולם יבינו, כל השולחן
אז שנמצא פה, נגד הקריאה, נגד הפיילוט לא עבור, בקעת ערד שיהיה מפורט וסגור מכל הכיוונים. אז רגע, מועצת העיר מתנגדת התנגדות מוחלטת לקמת מכרה בשדה בריר, ואו כל כינוי אחר. זוהר דרום בכל בקעת ערד. בקעת ערד. אין בעיה, זוהר דרום בכל בקעת ערד. בכל כינוי אחר. בדיוק. או בכל מקום. דרום, או פיילוט. פיילוט. ואז אתם מצביעים איתנו. או בכל מקום. מה ההבדל בין ההצעה הזאת אנחנו רוצים להוסיף לזה עוד איזה כמה מילים, עוד נקודה, שמועצת העיר אוסרת ואינה מאשרת כל חפירה או קריאה או חציבת צלעים לפוספטים בכל שטח השיפוט וההשפעה על העיר ערד. זה בדיוק מה שאמרנו. מה זה מה שכתוב? להוסיף את זה גם. אתה מחמיר יותר מרבית. בסדר? אוקיי, מי בעד ההצעה? פה אחד. אם אתה משיח. אוקיי. לא דיברנו על העיר, אבל האזור, אתם היום 2-2. דברים שחשובים לכולם. סעיף 4. אישור המועצה לפרוטוקול ועדת ההקצאות מספר 7/2024 מיום 30/10/24 מצורף הפרוטוקול. מי בעד? יש לי שאלה. הצעת החלטה? יש לי שאלה לגבי, א', כאילו יש לי שאלה לגבי כל הסעיפים. מה זה שימוע לעמותת ויצו, ואני הבנתי מהחלטה שלא התקבלה החלטה ועדיין יצא מכתב דרישה. עמותת ויצו ויתרה על המקום. ויתרה על המקום. היא שלחה מכתב. זה אומר שבערד... איפה המכתב שהם ויתרו על המקום? ראיתי את המכתב שלך שאתה מודיע להם שהם התחילים לפנות. נכון, והם הודיעו שהם בהתחלה עשינו להם שימוע, ואז הם אמרו שאחרי החגים, אם יירשמו ילדים, הם לא יפנו את המקום, ואחרי שעברו החגים והם לא הצליחו לגייס עוד ילדים, הם אמרו שאין טעם להחזיר. הם גם אמרו באותו פרוטוקול ששנה הבאה כיתת הפעוטות צריכה לעבור לכיתת הבוגרים וקולטים עוד תינוקות ופעוטות. מה יהיה שנה הבאה? רגע, בוא נציין. זה שנה הבאה. לא, אנחנו לא, מה, אתה עובד שנה או שאתה חושב כמה... רגע, בוא נציין לפרוטוקול. ויצו לא נסגר חס ושלום בערד. לא אמרנו רגע, הוא קיים ברחוב חן 57, היה שתי מבנים, מבנה אחד ברחוב 57, היה לו מבנה שהיה של העירייה ברחוב חן 58 ממול, הוא היה ריק, הם לא פתחו שנת לימודים במבנה הזה, והם הודיעו שהם מוותרים על בקשת ההקצאה. אני רוצה לראות את המכתב שהם מבטרים. איפה המכתב שהם מבטרים? מה הם עושים שנה הבאה? איפה הבוגרים הולכים? אני שואלת אותך, שנה הבאה ילדים הולכים. יש לך תינוקיה, יש תראו לי את המכתב. רבית, המכתב לא פה, אז אני מתנגדת. אז תתנגדי, אין בעיה. שאלה מספר 2, חלמיש, זה בית ספר חלמיש עובר עכשיו לבנות תיכון, בנות, כן? לא, אז אמרתי לה. ביום, רגע, ב-21 בנובמבר, ב-2:55, ארז בניסקין, שהוא בשמה של עמותת ויצו, שלח מייל לוועדת ההקצאות לגלית אופק והודיע שבשמה של ויצו הוא מאשר את משיכת וביטול בקשת ההקצאה למעון שהוגשה ביום 25/8/24. אוקיי, תודה גלית? אם הם ביטלו את ויתרו, רק תתחילו לחשוב מה עושים שנה הבאה. 3 בין ההקצאות, רגע אני אשים ככה, בתוך גני ילדים סעיף אחד הורידו מ3, נכון? זה תפוח 4 ירד, נכון? מהרשימה של 3 ירד תפוח 4? יש לי שאלה, יש לנו ככה, גני ילדים ברחוב אגוס 8/2 גן 1. איזה סעיף? 3. אנחנו בסעיף 3. בסעיף 3. רחוב אגוס 8/2 גן 1. שמעון 40 2 גנים. שמעון 9/1 גן 1. חן 55 גן 1. הדס 10/2 גן 1.
אתרוג 14, 3 גנים. שאול המלך 9, 6 גנים. פלמח 25 על 2, גן 1, תפוח 4 בסימן שאלה, כי אני לא הבנתי ממשיכים אותו או לא. כל הסעיפים האלה שאת מקריאה זה הסדרה סך הכל של המקומות שהם כבר נמצאים בהם. זהו, זה בעצם המשך של השאלה. אם אנחנו מדברים על הגנים שגם קודם היו בהקצאה והגיע תום התקופה של הקצאה, או שהגיע תום התקופה או שהם היו בפנים ולא הייתה הקצאה מסודרת, עכשיו אנחנו מסבירים את הכל. בכל המקומות שציינתי קודם, היו גנים גם קודם? רוב המקומות. מה זה רוב המקומות? איפה כן ואיפה לא? מה זה היו גנים גם קודם? מתחילת שנת הלימודים בטוח יש שם גנים. לא, אני לא שואלת על שנת הלימודים, אני שואלת לפני הקצאה. למה זה משנה? לעבר ועדת הקצאות, מה זה משנה קודם, מחר? אני רוצה להבין מה יש שם קודם. כל המקומות זה גני ילדים שהיו שם, מבנים מיועדים לגני ילדים. יכול להיות שחלק מהמקומות זה גם מקומות שהעברנו אותם בקיץ למקומות אחרים והכנסנו למבנה גן במקום. אנחנו לא מדברים על מפורט בפרוטוקול, תקראו בפרוטוקול. מה היה שם קודם? פלמח זה חדש, ישר זה ותיקים. פלמח... סעיף 3, בסוף של הסעיף כתוב גלית מסבירה, אגוז ושמעון 40, לפחות 5 שנים, פלמח זה חדש, כל הגנים זה גנים ועוד ותיקים. גם סעיף 5? לא, אני מדבר על סעיף 3. בסעיף 5 יש ככה, שמעון 56, 2 גנים, קנאים 61, 2 גנים, אשת 10, אשת 5, 3 גנים, אחווה 15, גן 1, צופית 11, לא ברור, סמטת אקליפטוס 6. צופית 11 זה מקלט שהיה בו גן ועזבו. אז הוא ירד סמטת אקליפטוס 5 גנים, יהודה 4 ל-1. הכל גנים ממשיכים. זה הכל גנים ממשיכים? בפרוטוקול זה לא מפורט, אבל מתייחסים לפרוטוקול רק לסעיף צופית 11. אבל מה זה משנה? לא מצליח להבין. הוא ממשיך, הוא חדש, מה זה משנה? עבר ועדת הקצאות כחוק. בסדר, תן לנו שם. זה מגרש ב-503. מה קרה לעשות? יש מקום מפורט בדוח. בסדר, אני יכולה לשאול. כן, יכולים לשאול, יכולים גם לקרוא בדוח. לא מפורט בדוח. 503 זה שפת צימות, לא? איזה סעיף? אני עכשיו בסעיף 8. 503, בחירה של מגרש חדש שנכנס לפרוגרמה. איזה מגרש נמצא? אני רגע את פה את הפרוגרמה. של השומר חדש? או שבה... איזה מסמכים לפרוגרמה? לא, מישהו רשם. מה זה סעיף 8? איפה השטח נמצא? 503. זה 111, האחרון זה הכפר סטודנט. זה סטודנט שדיברנו. כפר סטודנט זה 530. מה זה 503? אני גם רוצה להגיד כמה דברים להתייחס. לא, יש לי שאלה גם לגבי סעיף, לגבי 48, אגמית 10. מה הגורם של 10? השומר החדש שאתם מדברים. אז זה לא... יש 2 כפרי סטודנטים שמתרחפים פה. יכול להיות שזה השני יעלה לקרקע. כמה? כן, יכול להיות שיש פה... במספר מגרש? מה לגבי 10? איזה סעיף? 8 זה 48 זה הכפר סטודנטים 48 אגמית 10, מה גורלו? הוא נכנס לפרוגרמה ועכשיו מה לעשות? זה בפרוגרמה או לא אני בפרוגרמה? לא שואלת אותך. בסדר, אני הממונה הנכסים, אז אני אומר לך שזה בפרוגרמה. אני עוד לא סיימתי לשאול, יש שם כרגע מקום... לא משתנה מה שאומר איתה. הם ממשיכים איתו? כן. הם ממשיכים איתו. אבל זה לא קשור לזה. אוקיי. כרגע המקלט הזה אין בו שום שינוי. כן, אבל זה לא קשור לתוך... כרגע הוא אצל עמידר, נכון? אוקיי. אנחנו רוצים להצביע. מי זה אגמית הזה? לדעתי יש טעות בפרוטוקול. יש מה? אני לא שומע אותו, רגע. לדעתי יש טעות בפרוטוקול, סעיף 8 זה לא מגרש 503, זה צריך להיות מגרש 530. אוקיי.
כי 503, אני רואה את הפרוגרמה המעודכנת, והפרוגרמה המעודכנת בסעיף האחרון מדברת על הכפר סטודנטים. והכפר סטודנטים ברובע 6 הוא מגרש 530 ולא 503. אז זה טעות סופר. אז צריך לתקן ולתקן את הפרוטוקול שמדובר על מגרש 530. אז רגע, איזה סעיף זה? 8? לא, זה בתוך הפרוטוקול, אין לך... יש שם כאן. הכנסת המגרש מאושרת, צריך לשנות. מגרש 500 זה 530 במקום 503. ולגבי 48, עמידר? מה זה 48? אפשר לשאול אותם. זה לניצולי שואה, זה לא קשור לתקצוב. זה לא כתוב בפרוטוקול? לא, זה 48 בפרוגרמה. בפרוגרמה יש את כל הדברים שהם בהליך בהקצאה. אני רוצה לעלות להצבעה. זה יוצא להקצאה, זה בהקצאה למי שזה. זה בהקצאה, יש בקשה ויסדרו את זה. לא, הם כבר שמה. בסדר, משה, היא שואלת בגלל כל המשמעות. לא קשור, זה לא דיון על הפרוטוקול, על הפרוגרמה, זה דיון על... אני רוצה רגע, לפני שאני מסבירה את ההתנגדויות שלי, אני לא מתנגדת באוויר. ויצו, דיברנו על זה, בפרוטוקול הם לא הסכימו, פתאום הגיע מכתב שכן הסכימו, לא יודעת מה קרה בין לבין. סעיף 2, להקצות את בית ספר חלמיש לעמותת... מה, את לא מאמינה למה שהיועץ המשפטי מקריא? אני מאמינה למכתב, אבל לא יודעת מה קרה אני חושב שיש פעולה אחת שגרם להם לבטל. אוקיי. זכותי? כן, בטח. טוב, זה אבל סעיף 2, מוסדות התורה והחינוך גור ערד, נאמר בפרוטוקול שזה גוף שעובר על החוק עם הליך פלילי תלוי ועומד בבית משפט ונהיה ויכוח, כן, עוד לא נשפטו, כן נשפטו, מבחינתי אומר אלידור, אם הם עוד לא נשפטו, הכל בסדר. יש פה גוף שעובר על החוק ואתם... אבל הורדנו את זה, גם ירדו. יפה. הם ירדו אם הייתם קוראים בהמשך. הורדנו את זה. תקראו את הפרוטוקול. כתוב שהבקשה יורדת מסדר היום. הבקשה ירדה מסדר היום, מה שנמצא בהליך משפטי. שאלתי את היועץ המשפטי, הוא אמר שזה בעיה. אז מה עושים איתם שהם כרגע שם בלי הקצאה? לא יהיו. עושים לי בית ספר חלמיש? לא. תהיה עמותה אחרת. יחליפו שם לעמותה. תהיה מישהו אחר, זה משנה. לגבי הגנים, ההקצאה היא ארוכה, גם היה על זה דיון בפרוטוקול. מה, לא צריך להוציא אותם אחר כך, כן להוציא, גם ככה הם לא יצאו. מתנגדת לשוק שהיה שם, מבחינתי זה... זכותך. הסברתי את התנגדותי לפרוטוקול של ועדת הקצאות. אני מעלה הצעת החלטה, מועצת העיר מאשרת את פרוטוקול ועדת הקצאות מספר 20/27/2024 מיום 30/10/24. מי בעד? סיפרתם? מי נגד? מי נגד? 7 בעד, 3 נגד. הצעה עברה. סעיף 5, אישור המועצה למינויה של מהנדסת העירייה הגברת עירית בנאדו ואישור חוזה העסקתה וקביעת שכרה בשיעור 85% משכר בכירים ו100% משרה בכפוף לאישור משרד הפנים. מצורף נוסח החוזה לחתימה. הצעת ההחלטה, מועצת העיר מאשרת את מינויה של מהנדסת העירייה הגברת עירית בנאדו ואישור חוזה העסקתה וקביעת שכרה בשיעור 85% משכר בכירים 100% משרה בכפוף לאישור משרד הפנים. מי בעד? רק שאלה קטנה, למה לא 100% שכר? חוק לא מאפשר. נתחיל עם זה. תודה. מי בעד? בעד. כולם. פה אחד, תודה. סעיף 7. סעיף 6 ירד בסדר היום. סעיף 7, הצגת מינוי היועצת לקידום מעמד האישה שנבחרה במכרז לידיעה בצירוף פרוטוקול ועדת הבחינה. מי בעד? אנחנו בעד גם מזה ההצעה. אישור המועצה... שמה מה? אם זה היה הצעה היינו בעד. לידיעה, אוקיי. אישור המועצה לבחירת נציג ראש העיר עובד העירייה מר עמיאל דלטרוף, מספר זהות 032-935-975 בוועדת הבחירות לבחירת רב העיר בהתאם לסעיף 7א 4א לתקנות שירותי הדת היהודיים סוגריים בחירת רבני עיר התשפ"א 2024. הצעת החלטה, מועצת העיר מאשרת את נציג ראש העיר עובד העירייה מר עמיאל דלטרוף, מספר זהות 03-293-5975 עמיאל דלטרוף, עובד עירייה, עובד סוציאלי בוועדת הבחירות לבחירת רב עיר בהתאם לסעיף 7א 4א תקנת שירותי הדת היהודיים בחירות רבני עיר
תשפ"א 2024. מי בעד? פה אחד, תודה. אישור דיאנה נמנעת. דיאנה נמנעת. אישור המועצה לבחירת נציג מועצת העיר, עובד עירייה, גברת מורן מדעי, מספר זהות 03777-3579 בוועדת הבחירות לבחירת רב עיר, בהתאם לסעיף 7א 4ב. רק שנייה, נגמור לקריא. לתקנות שירותי הדת היהודיים, בחירת רבני עיר, תשפ"א 2024. כן, יש את המכתב של השר שמדבר על הקמת ועדה לבחירת רב עיר. אומר השר, אם ראש הרשות המקומית בוחר את עצמו, אז הוא צריך למנות מישהו מהאופוזיציה. אם הוא בוחר שני נציגים מקרב עובדי עירייה, הוא לא צריך. עכשיו, כשהוא בוחר את המזכירה האישית שלו, הוא בעצם בוחר את עצמו. זה לא משרד. זה הפירוש שלך. זה הפירוש שלי, אני מעריך שראש העיר והמזכירה האישית שלו לא תגיד לו, אדוני, אתה לא תגיד לי איך להצביע בוועדה. בסדר? זה מה שאני אומר. זה לא משרת אמון, זה עובד נתיגה אגב, והתחיל לעבוד בתקופת ראש העיר. סתם. משרת אמון זה באמת בעיה, בדקנו לא מדברים על משרת אמון. זה עומד בדרישות החוק. ברור לנו, אנחנו מכירים את מורן, ואני חושב שמורן לא יכולה למלא את התפקיד. ולא יאיר מינה אותה גם לתפקיד, לא משנה. אני לא יודע מי התחילה אצל ניסן כבר. לא משנה, אבל כרגע הייתה לי... כי היא התחילה כבר אצל ניסן. זה לא נראה לי. יש תפקיד של אמון. ואני רואה את זה כמעשה פחדני, שיעמיד את עצמו ויבחר עוד נציג מהאופוזיציה. שמענו אתכם, ואנחנו מחליטים להעלות את זה להצבעה. ברור. הצעת החלטה. מועצת העיר מאשרת את נציג מועצת העיר עובדת העירייה גברת מורן מדעי, מספר זהות 03777-3579 בוועדת הבחירות לבחירת רב עיר, בהתאם לסעיף 7א 4ב לתקנות שירותי הדת היהודיים, בחירת רבני עיר, תשפ"א 2024. מי בעד? מי נגד? מורן, בהצלחה. בהתאם לסעיף 7ג3א 2 לחוק רישוי עסקים, התשכ"ח 1968, אישור מועצת העיר למפרט הרשותי המצורף. הודעה בדבר פרסום המפרט הרשותי תפורסם באתר האינטרנט של הרשות במיקום ייעודי באופן בולט לעין, ויאפשר מעקב אחר שינויים ותיעודם לאור זמן, וכן ברשומות. המפרט מצורף. רפי, אתה רוצה להגיד כמה מילים? כן, קודם כל ערב טוב לכולם, שמי רפי, אני מנהל הרישוי. על פי סעיף 7ג3 לחוק רישוי עסקים, הרשות אמורה לפרסם את המפרט הרשותי. המפרט הרשותי בעצם בא ומפרט את כל התנאים והמסמכים הנדרשים מעסקים שהם טועני רישוי, ככה שיהיה אחידות. אנחנו אמורים לפרסם את זה באתר של האינטרנט, יכולים אנשים להיכנס ולראות בדיוק מה נדרש מהם, ובעצם הרשות לא יכולה לדרוש דברים שלא מפורטים במפרט. שאלות? הצעת החלטה. מועצת העיר מאשרת בהתאם לסעיף 7ג3(א)(2) לחוק רישוי עסקים, התשכ"ח 1968, את המפרט הרשותי המצורף. הודעה בדבר פרסום המפרט הרשותי תפורסם באתר האינטרנט של הרשות במיקום ייעודי באופן בולט לעין, ויאפשר מעקב אחר שינויים ותיעודם לאור זמן, וכן ברשומות. מי בעד? פה אחד. תודה רבה, הישיבה נעולה. ראיתם מה מופיע בחדשות 12 עכשיו? הסיפור גור בערד